סיימנו את ההערכות למשחק של מכבי חיפה נגד פריס סן ז'רמן, אנחנו נערכנו בעצם בשלושה מאמצים עיקריים. ההערכות הראשונה היא אכיפת ספסרות. לטובת הספסרות בלבד יעבדו כ-20 בלשים שיהיו בחוץ בצורה סמויה כדי לאתר כאלה שמוכרים כרטיסים בספסרות. אנחנו לא נאפשר את זה. כל מי שיתפס שמוכר כרטיסים בספסרות ייעצר במקום, יילקח לחקירה ואנחנו נחרים כל הכרטיסים שברשותו וכמובן נמצא איתו את הדין. ההערכות השנייה שחשוב לי להדגיש זה ההערכות התנועה. ההמלצה שלנו היא להגיע כמה שיותר מוקדם למי שבכל זאת מחליט להגיע עם הרכב, ולחנות בחניונים המוסדרים כפי שהשוטרים ינחו אותו, וההמלצה אולי יותר חשובה זה להגיע בתחבורה הציבורית. הערכות השלישית שאולי הכי חשובה זה הערכות במגרש עצמו. אנחנו מקבלים גם בכלי התקשורת וגם במודיעין שלנו שאנשים מתכוונים להגיע ולנסות להיכנס ברגע האחרון ללא כרטיסים, קרי לקנות כרטיסים בספסרות, ויכול להיות שחלק מהאנשים קנו כרטיסים לצערי מזויפים. קודם כל מי שחושב שקנה כרטיס מזויף, אני מזמין אותו לבוא להגיש תלונה כדי שנוכל לטפל בזה ולמצות את הדין עם העבריינים. אנחנו נערך מסביב למגרש בצורה חסרת תקדים. יצרנו מעטפת נוספת שתמנע מאזרחים שאינם בעלי כרטיסים להגיע לשערים. אני מבקש באמת להישמע להנחיות השוטרים. אני חוזר, מי שאין ברשותו כרטיס שלא יגיע למשחק. חשוב לי להדגיש שאנחנו באים לאירוע ספורטיבי, למשחק שהוא חגיגה, ולכן אני רוצה לאחל שיהיה לנו לכולם משחק מעניין.